Le ministre de l'Éducation, M. Naftali Bennett, a décidé de lancer un programme novateur en partenariat avec l'association Kalita et la Fédération israélienne des centres communautaires. Le ministre a fait cette annonce lors d'une conférence de presse en présence du président de Kalita, M. Mark Eisenberg, du directeur général de Kalita, M. Ariel Kandel, de M. Ronen Kowalski de la Fédération israélienne des centres communautaires et des lycéens francophones. Ce programme ambitieux s'adresse à des élèves en ligne de tout âge et leur permettra de recevoir, après les heures d'école, de l'aide scolaire formelle et informelle, un approfondissement de l'hébreu, des ateliers divers, un programme de développement du leadership au sein des mouvements de jeunesse et une meilleure intégration sociale. Le programme a pour but de renforcer l'identité juive et israélienne des élèves et ainsi leur éviter de se perdre dans des structures sociales qui leur sont inconnues. Quelques 2000 jeunes au l'Île de France participeront à ce programme dans le cadre des centres communautaires. אנחנו מדברים לראשונה על תוכנית ייעודית וייחודית לעולים מצרפת בישראל, לתלמידים שעלו מצרפת לישראל. זאת אומרת, לא איזה משהו כללי, אלא ספציפי ומתואם בתקציב ושורה של פעולות. הרעיון זה שכל ילד שעלה למדינת ישראל מצרפת, נעטוף אותו בחוגים, בהכשרת שפה, בליווי, בחיבור לתנועות הנוער שזה כאן במדינת ישראל, ובחיזוק, כדי שהוא ייקלט פה בצורה טובה. מדינת ישראל רואה למול עיניה הזדמנות היסטורית של 200,000 יהודים מצרפת שמוכנים לעלות לישראל, ואנחנו עד עכשיו פספסנו את ההזדמנות הזאת. ואני רוצה שכל משרדי הממשלה יבואו בעקבות משרד החינוך, כדי לקלוט בצורה טובה את יהודי צרפת. מה היחס שלך לקהילה היהודית מצרפת? איך אתה רואה אותה נקלטת פה בחברה הישראלית, ומה לדעתך היא תחומתה לחברה הישראלית? אני חושב, קודם כל אני אוהב את יהודי צרפת מאוד מאוד. זה יהדות עם נשמה גדולה, שבאים מצרפת ברמה גבוהה, עם ציפיות, וגם רצון לתרום, הסתכלות גם מאוד משפחתית חמה וקהילתית, ולכן אני חושב שזה הזרמה של אנשים מעולים לתוך מדינת ישראל, ואני אוחז את הראש לפעמים ואומר, כמה אפשר לפספס בדבר הזה, כמה ממשלת ישראל לא עשתה מספיק. אני רוצה שיגיעו עוד 200,000, אבל הם לא יגיעו אם לעולים שכבר פה לא מספיק מרגישים שנקלטו כמו שצריך. אז לפני שאני משווק לעוד עולים, בוא נקלוט כמו שצריך את עולי צרפת. Kalita vient de réaliser une enquête qui confirme que les deux problèmes principaux des Olim francophones sont d'une part tout ce qui concerne le travail, mais d'autre part également le chinour, l'éducation. C'est la raison pour laquelle ce programme, mené en collaboration avec le ministère de l'Éducation et avec Naftali Bennett, le ministre de l'Éducation, est un programme d'une importance essentielle puisqu'il va permettre à 2000 enfants d'Ashdod, de Netanya, de Jérusalem, avoir des activités l'après-midi dans des centres communautaires avec un budget conséquent du ministère pour la première fois, avec une aide et une participation financière et humaine de Kalita. 2000 enfants vont pouvoir être occupés intelligemment l'après-midi et ça c'est essentiel et c'est une première étape, mais c'est la première fois qu'un ministère, hors celui de l'intégration dont c'est normalement l'objectif, met autant d'argent sur la table pour aider l'intégration des Olim francophones, ce qui est évidemment l'objectif et la raison d'être de Kalita. יש לנו מתנה אדירה לעם ישראל, וזה העלייה מצרפת. זו מתנה עצומה למדינת ישראל, ואני חושב שאם לא נפעל מספיק מהר ומספיק טוב, זו תהיה החמצה היסטורית בלתי נסלחת. ואני גם אדרוש לקראת הממשלה הבאה עבודה הרבה יותר רצינית של כל הממשלה על העניין הזה. אני עכשיו יושב עם קליטה בדיוק על הנושא הזה כדי לעצב מה בעצם הדרך שכל משרדי הממשלה בדיור, ברווחה, בחינוך, הכל ניקח בחשבון את קושי הקליטה. אני חושב שמשרד הקליטה בשנים האחרונות לא טיפל טוב בעולי צרפת בלשון המעטה, ממש הזניח את העולים מצרפת, וראינו באמת ירידה במספר העולים. זה חמור מאוד שככה הייתה הזנחה נוראה כלפי יהודי צרפת, ולא נאפשר לדבר הזה להימשך. Nous espérons pouvoir travailler dans les prochains mois pour que le gouvernement israélien décide des décisions similaires dans le domaine de l'emploi, dans le domaine des affaires sociales, dans le domaine de l'éducation et également dans le domaine du logement,
Et c'est seulement de la sorte que nous pourrons intégrer d'une part les Olim de France et d'autre part permettre à des dizaines de milliers de Juifs qui sont encore en France de faire leur aliyah. למה היה לך חשוב להוביל את המהלך בשיתוף עם קליטה? כי אני מאמין שאנשים בקליטה מבינים יותר טוב מממשלת ישראל את עולי צרפת. מבינים את הקשיים המיוחדים, מבינים את החיים שהם עזבו בצרפת. אני לא מומחה ליהודי צרפת, אני מומחה לתחום החינוך ולנהל את מערכת החינוך. אני מאמין שארגונים שמבינים ומתמחים הם יותר מוצלחים מהממשלה. הממשלה היא גדולה, מסורבלת, ארגון קטן שיודע להבין, ולכן אני מאמין שממשלה צריכה לסייע כלכלית לארגונים, כדי לקלוט את העולים. למשל, עולי ארצות הברית, יש ארגון שנקרא נפש בנפש, שהוא מתעסק בקליטה שלהם. למה לעולי צרפת אין דבר כזה? יש קליטה? אני יודע, אבל קליטה מקבלים תקצוב גדול מממשלת... בדיוק. אז כמו שנפש בנפש כן מקבלים תקצוב ממדינת ישראל, אני חושב שראוי גם את קליטה לתקצב כמדינת ישראל. אתה עודד מהלך כזה? בוודאי, אני אלחם למען דבר כזה. ורק ביחד עם עולי צרפת אפשר לבנות תוכנית טובה למען עולי צרפת.